ככה עם חיוך על הבוקר. את צריכה למצוא יותר סיבות בשביל לחייך. כן, אני יודעת, אני מנסה, וזה לא כל כך מצליח. אתמול למשל... את לא מאחרת? אמא אמרה שיש לך מבחן בהיסטוריה היום. כן. צרות של אנשים שחיו פעם. ביי. זה הוא! הלקוח פיטר אוחנה, האתר שלך עולה לאוויר עכשיו. מה? פיטר אוחנה? הספר פיטר אוחנה? מה פתאום ספר? מה פתאום ספר? הוא לא ספר. אז מה הוא? מעצב שיער. בסדר, סליחה. שלום. כן, מדבר יוני לבנה, מנכ"ל חברת לבנת, לבניית אתרים איכותיים באינטרנט. במה אפשר לעזור? מנכ"ל חברת? אבא, אתה איש אחד שעובד מהבית. כן, כן, כן. אנחנו חברה גדולה, מוכרת, יש פה 25 עובדים. 25 עובדים? כן, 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 כמובן שאפשר לקבוע פגישה. רק שנייה, אני רק אבדוק עם המזכירה שלי מתי אני פנוי. דריה, תבדקי לי בבקשה פגישה ביום שני בבוקר. לא, יש לי ישיבת דירקטוריון. מה לגבי יום שני? דריה? מחר. מחר אתה רוצה? מחר יום שישי. ב3 בצהריים? המשרדים שלנו כבר סגורים ביום שישי ב3 בצהריים, אבל אם זה משהו דחוף, אתה יכול לבוא אליי הביתה. לבנת. ז'בוטינסקי 3. כן, מר לוי, אני רושם. טוב, אז להתראות מחר. אבא, תראה איך צמח לך אף. מה אתה עושה? מה נראה לך? מעביר את זה לטלפון שלי לפני שתמחק את זה. בשביל מה? מה אתה מתכוון לעשות איתו? מעלה את זה ליוטיוב היום, אחי. שכולם יראו מה מיכלי עושה כשתומר נוסע לאבא שלו בימי חמישי. עזוב, נוגור, יש להם מסיבה מחר. איזה מסיבה? נראה לך היא תרצה לעשות מסיבה אחרי שהסרטון הזה יעלה ליוטיוב? אנחנו הולכים למד את הלקח, אילון. פעם אחת ולתמיד שדע מה זה חברות. לא יודע מה עבר עליה בבית ספר, אבל כדאי שתארגני לה איזו תמיכה טכנית לפני שיהיה מאוחר מדי. אתה חושב שהמצב עד כדי כך חמור? מאוד חמור. עד עכשיו יש לי צלצולים באוזניים. יוני, לא דיברתי עליך. סגורה בחדר מהרגע שהיא חזרה מבית הספר. לא מוכנה לאכול, לא מוכנה לדבר, לא מוכנה לשתות. כלום. לא, לוי? אני התחלתי לדמיין שאני רואה דברים. אני באמת השתגעתי. את עושה לי בית ספר. יופי. עכשיו אני גם מדמיינת קולות. את עושה לי בית ספר. זה לא בגללי, את עושה לי בית ספר. בית ספר. רוצה שאת שוב תהיי שלי. אתה הלקוח של אבא? ערב טוב, חטיבת שדות העמק. הגעתי לכאן הערב לשיר שיר חדש שכתבה נערה שעד היום לא ממש הכרתם אותה, לא ידעתם את שמה, אבל ממחר כבר לא תוכלו לשכוח. יש לך את זה? בטח כבר אמרו לך פעם, לא? לא. אני בדרך כלל לא מנגנת בשער לפני אנשים. חבל. מה שווים יהלומים אם מחביאים אותם בארנק? תגידי, להורים שלך לא עשית פעם איזה קונצרט קטן? ההורים שלי, אני עושה להם קונצרטים כל הזמן, תאמין לי, אבל לא מהסוג הזה. את רוצה להגיד לי שאפילו פעם אחת לא נתת להם להיכנס לחדר שלך כשאת מנגנת ושרה? פעם אחת דווקא אבא שלי נכנס, הוא ראה טלוויזיה בסלון, ואז הוא קם במיוחד? כן. מה הוא אמר? שאני אנמיך. אל תתני לאף אחד להנמיך אותך. גדולים וכחולים שרו לשיר בעליו צילים כותבים לתווים כמעט בלחישה מוציאים מתוכה מנגינה חדשה איש עם גיטרה התיישב על הסלע אולי הוא ניגן ואולי רק נדמה לה הוא אמר תסתכלי אל האופק ששם פתוחות בפנייך דלתות העולם אחר כך הלך ובתוך הדממה השאיר אותה שם לבד עם עצמה כבר ידעה בעצמה שיש בה עוצמה